זה באמת אחד הדברים שצריך קצת להתאמן עליהם. עשיתי כבר שוט, גם פעם שעברה התחלתי להסביר שכבר צילמתי כמה סיבובים. אז עשיתי שוט, וזה פשוט כרוני, אני חותך את כל הראש כזה. אני אשים איזה משהו שיהיה להסתכל. בכל מקרה רציתי להיכנס חזרה, כאילו להמשיך לצלם. זה קצת דורש אנרגיה להתאמן על לדבר, ולא כל הזמן רק לגמגם ולעשות כל מיני רעשי הרהור והמבה. למעשה בסרט הראשון שעשיתי על המצלמה, לקח לי קצת, לקח לי כמה וכמה פעמים גם קומפוזיציה נוראית, גם היה לי עניינים של תאורה שאתה צריך לסדר. בכל מקרה, אז כרגע רק להתקן בנוגע לעניין הזה, אני קיבלתי עדכון כלפי מטה, קיבלתי מצלמה חלופית D5 Mark 2. בסך הכל מצלמה שעובדת, שזה הרבה יותר טוב ממה שהיה לי, כן? אבל אם הייתי רוצה מרק 2, הייתי קונה מרק 2, ואני לא רוצה מרק 2, אז זה קצת מתסכל. אני מקווה שהפעם התיקון יהיה בסדר, ויעבור אותו. בכל מקרה, גם בנוגע לסרטים האלה, יש שני עניינים. דבר ראשון, יש 10 אנשים שראו את זה, ודבר שני, מה אני הולך בכלל להמשיך לעשות, אני גם אראה דברים על DSLR, אני גם אראה דברים על המצלמת וידאו, יש שם סוני Z7, שזה HDV, ובכלל, ההבדלים המשמעותיים ביותר בין שני המכשירים, בין DSLR לוידאו, ואיך אפשר לעקוף כל מיני בעיות, ואיך אני עשיתי חלק מהפתרונות. יש דברים שאין מה לעשות, זה פשוט לא מצלמת וידאו. אז אני אעשה קצת על פלאשים, גם עבודה עם פלאשים, אני גם אראה קצת פונקציות של הוויירלס, של הרמוט שיש בתוך ה-7 שאני מצלם איתה, וגם קצת על משדרים פשוטים יותר, זה ה-RF602RX, שזה made in China, ובאמת רואים שזה עשוי בסין, זה פשוט דבר נוראי. עושה את העבודה, אבל נוראי. זהו, נראה לי אני אעשה קצת סרטי סטופ מושן, אני אעשה קצת סרטים על איפה שאנחנו נמצאים, אנחנו כרגע נמצאים באצטדיון טדי, ליד היציא החדש, יש פה סדנאות אומנים. אז נתעסק בצילום סטיל, צילום וידאו, בתאורה, בטיסנים, באופניים, פלאשים, מוזיקה. בסדר, יהיה בסדר. מקווה, מקסימום. יש עוד נושא שצריך להתעסק איתו. הנושא הוא על איזה שם אני הולך לשים את כל הסרטונים האלה. אני לא כל כך רוצה שזה יהיה סרטים שלי מדבר עם אמא שלי או משהו בסגנון הזה. אני חושב שאני יעביר את זה תחת השם של הקימברלי קלארק. זהו, תודה לכל מי שראה בינתיים. אני עדיין אמת לא נכנסתי לאיך עושים את הכפתור של הסאבסקרייב. אני משער שזה יהיה פה. זהו.